שלום, אני רוצה לספר לכם סיפור מהשירות הצבאי שלי. בשנת 2002 הגעתי כמ"מ צעיר בגולני לג'נין. אחת המשימות שביצענו הייתה להטיל עוצר על כל העיר. איך היינו עושים את זה? היינו נכנסים עם נגמשים שנקראים אכזריות לתוך העיר ופשוט יורים באוויר לכל עבר. שוברים בדרכנו מדרכות, כיכרות, הורסים מכוניות. וכל זאת כדי לגרום לאנשים להסתגר בבתיהם. אני זוכר את המנוסה של האנשים. אני זוכר את המבטים של הפחד בעיניים. אני זוכר את השנאה של אותם אנשים. אנשים חפים מפשע, כמוני וכמוך. מאז עברו כבר 17 שנים, ושום דבר לא השתנה. אגב, זה רק חלק קטן מתוך העדות שנתתי לארגון שוברים שתיקה. כחבר כנסת, אלחם לסיים את הכיבוש, כדי שהילדים שלנו לא יהיו שותפים לפגיעה באוכלוסייה אזרחית חפה מפשע. החוסן הביטחוני של מדינת ישראל טמון בסיום הכיבוש וקיום מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. גם היום, כסמג"ד במילואים, ברור לי שאין דבר כזה כיבוש מוסרי. פשוט רוב האנשים לא באמת יודעים מה המציאות היומיומית בשטחים הכבושים. וזאת הסיבה שהצטרפתי למרץ ונבחרתי גם כחבר ועידה וגם כחבר הנהלה. בתאריך 14 לשני אני צריך את הקול שלך ושלך כדי שמרץ תמשיך להיאבק נגד הכיבוש גם בכנסת הבאה.